מעט שחקנים בליגה יודעים לעצור אותו. אנס, עם ההטייה, זריקה קשה, אבל יש לו טאץ' באצבעות. לסל, ראה את החיתוך ונתן כדור נהדר. שש נקודות כבר לוויליאמס, אנס. לא יחטי זריקות פנויות. כן, הוא זרק את ליבי רנדול. כדור הולך מזוסמן לשום מקום. עוד שישי כבר של ירושלים. אנס. איזה טאץ'. שש נקודות לאנס ללא החטאה, פסק זמן קנצורי, צפינו, ובעצם הפועל תל אביב חוזרת ומובילה, בעיקר בגלל הבלבול ההתקפי של הפועל ירושלים. בין גארד לגארד מדורגים לרווח את המגרש, אותה נכון את הצבע, תהיו רעניים איזה, ותדרך אותם איך לשמוע נכון ולהיות יותר פיזי. תודה, בינתיים דסטי הנס, מדינה שלנו בחזר, אבל מה שיש לו באצבעות, בין להרבה שחקנים, ימין, שמאל, ממרחק, חדיר בארבע דקות וחצי, נתיים, גול התקוע בפינה זה אנס, עם ההטעיה. בכל זאת מוציא זריקה. לא מתבלבל היום, פשוט לא מתבלבל. אחרי שלוש שלושות מהפינה, ער לזה שלא חושבים בכלל שיכול להיכנס. דסטי אנס, למה להשאיר אותו פנוי? זה מה ששואלים. מסתבך קצת, מאבד כמעט, אבל מוצא את אנס לשלוש, בטח! בוא נגיד שזה לא בדיוק תרגיל שדה לבחור פה סרטט. משחק בפינה אחרי שהוא התיישב. דסטי אנס שם את הפועל תל אביב על פלוס 9. שתיים, אני עושה מה שאני רוצה. אתה אומר אז הוא לא יש... כולל את המסירה לדסטי אנס, ודסטי אנס is in the house.